וונדר! כן? תודה חברים. יחידת קרקע, לכו אחריי! בסדר קשתים, לכו לגג ותתחילו לראות. איש המקלט, תתחיל להפציץ. לכו, לכו, לכו! וונדר, בוא נלך, זמן להילחם. אני יודע את זה. זקן יפה! האחות הקטנה שלך קלה לך אותו? למען האמת, זה נכון! כן, היא עשתה עבודה ממש טובה! היא קולעת מוכשרת, ואני גאה בה מאוד! היי חבר, אתה יודע מה יהיה נפלא? אם תעזור לי עכשיו! אני כן עוזר. וואו, הבוטנים האלה באמת יודעים איך להיתקע שם. היי! למה אתה חייב להיות כזה טיפש? יש לי מנת משכל מעל הממוצע! תודה! זוז מהדרך שלי, קרח! זה נורמלי לגיל שלי! היי קשמיר! לגמרי שכחתי כמה עלובה השכמיה שלך! איך אתה מעז? הסבתא המתוקה שלי באמת תפרה לי אותה! היי עצלן, אני חושבת על מילה. היא מתחילה בעין ומתחרזת עם עזרה! אני כבר עוזר. אין לי זמן לזה. קשמיר, אני באה! אני כבר מתחרטת על ההחלטה. ניצחון! נראה שאני אקבל את שק האוכל שלי למרות הכל! וונדר, תתעורר! שק האוכל! מי? אתה! היי, טיפש אחד, אני מדבר אליך! אתה נראה ממש כמו כף! הנעליים שלך לא באופנה! זה הכובע המטופש ביותר שראיתי מימיי! מה לאכול? דינג! הטרול התכווץ! שק טורינגיאן סוף סוף בטוח! עכשיו בואו נלך לכסח אותו! או, תראו, בדיוק מה שהייתי צריך! אמא שלך מכוערת! אתה כזה אכזרי! אבא שלך מכוער יותר! הטובה הגדולה שלך מכוערת פי 2!